לאחרונה התקיימה ישיבה בוועדה לקידום מעמד האישה בנושא של זכויות אלמנות ויתומי צה"ל. ובדיוק בזמן הישיבה הייתה אישה גיבורה שזעקה את זעקתה ממש בכיכר של הכנסת. שלום שלום, שלום אולי זוהר. שלום חנה. אולי זוהר היקרה, פעילה חברתית, באת לפה מיוקבים ראות, ואנחנו מאוד שמחים לארח אותך. תודה. ובאמת, קודם כל, אני רוצה להכיר קצת את אורלי, אם אפשר. אז אני מודה, אני מודה שהזמנתם אותי. אני לא יודעת, קשה להגיד שמחה, כי הנסיבות של שעת מלחמה וסיפור רחב מאוד של המון יתומים ואלמנות, הוא עצוב, אבל אני חושבת שדווקא לשבת וללמוד מאותם בנות שעברו את זה בשנים עברו, עם איזשהו מסר, לבנות החדשות, יש בזה תרומה גדולה. אני גדלתי בירושלים, לדור 25 בעיר. אפילו האולפן פה בחוץ, הרחובות, הם שלי. הם שלי ממש. ובעצם תחילת הדרך שלי הייתה בתחום חינוך. אני הכרתי את אמיר בצבא, בגדוד הנדסה. שלימים קראנו לבן שלנו אסף, על שם הגדוד בו הכרנו. אותו גדוד שאיבד בשבוע שעבר שבעה, שמונה מחייליו היקרים. ובעצם משם התחילו חיינו. גרנו בקיבוץ תקופה, קיבוץ ממנו באמיר, בגלעון. ואחר כך בעצם חיינו היו בירושלים. אמיר ניהל את המנהל הקהילתי בארמון הנציב, ואני במקביל הייתי בירושלים, למדתי בירושלים חינוך, וגם עבדתי כגננת בעיר. וטיפלנו בשלושת ילדיי. כן. ואז באמת הגיע המפץ ששינה את חייך. אם תרצי קצת לשתף אותנו ברגשות שהיו לך אז, מה בדיוק היה? אמיר יצא למילואים, הימים הם ימי תחילת האינתיפאדה השנייה. מי שבירושלים זוכר גם את הירי לכיוון גילו, זו התקופה. המילואים היו צריכים להיות בבית לחם, אבל הם הועברו לאזור יריחו. ובעצם אמיר היה מפ"י פלוגת הנדסה של חטיבה 5. חטיבה לוחמת, חטיבה ששמעו עליה הרבה מאוד עכשיו במלחמה הנוכחית בעזה, שגם לה יש אלמנות ויתומים, לא מעטים, כתוצאה מהמלחמה האחרונה. ובעצם אנחנו יום בהיר אחד פשוט, בלי התראה מוקדמת, דופקים לך בדלת, זה שעת ערב, ואני האמת הייתי אז גם מדריכת טיולים, אז בדיוק חזרתי מלסדר ציודים, וההורים שלי שעשו בייביסיטר על הילדים, יצאו בדיוק, גרנו מאוד קרוב בשכונת רסקו, ופשוט דופקים לך בדלת. עכשיו, זו הייתה תקופה שכמו היום, החרדה הגדולה ביותר של כל בית שתורם במדינה הזו, זה המודיעין. זה הסיוט של כולנו, אנחנו הולכים לישון עם זה בלילה, אנחנו קמים עם זה בבוקר. אז פשוט מעיינית עמד צוות בחוץ. אני חושבת שהבנתי, אני פתחתי את הדלת, ואני אמרתי, רק שהוא לא מת. כי אני חושבת שברמה של פציעה, של תקשורת, היינו מסתדרים עם זה. אנחנו היינו צוות לעניין. אנחנו גידלנו ילדים יחד. אנחנו עברנו הרבה דברים ביחד. ואני חושבת שבאותה שנייה אני פשוט אמרתי, רק שהוא לא מת. כל השאר אנחנו כבר נתמודד ביחד. אבל זה לא קרה, כי הצלף פגע כדור בכתף, הכתף נכנס פנימה לאזור הלב, והוא מת במקום. כאילו, צעק נפגעתי והוא מת במקום.
ולכן מכאן מתחיל המסע. מכאן מתחיל מסע, וואו. אז את נשארת, אישה בת 33. כן. עם שלושה ילדים, בין, בין שבע ושני, תאום ותאומה, בני שלוש, ארבע. ובואי תנסי לספר באמת איך המסע, באמת מה, איך הוא מתנהל. אני האמנתי בזוגיות שהיא שותפות מלאה. פחות קשה להגיד עליה שאני הייתי עצמאית. ופשוט הייתי צריכה להתחיל את הכל מחדש. לעצב את האישיות שלי מחדש כאדם אחד. כשאתה מכיר בגיל צעיר, אז זה כמו עץ שהענפים שלו בעצם שזורים אחד בשני. ופתאום חלק, הליפוף הזה לא קיים יותר. תיארתי את זה שצריך ללכת צעד צעד, ממש. הייתי מאמן את עצמי לנשום, הייתי מאמן את עצמי לצעוד. אנחנו גרנו בדירה סחורה, אנחנו היינו צריכים לעבור לצור הדסה, ביישוב ליד ירושלים, ופשוט אני, פשוט אמרתי לעצמי שאין, אני לא יודעת, לא יודעת מה לעשות עם זה. את ידעת, עשית, כאילו. ידעתי שאני צריכה ללמוד צעד צעד, שפשוט אני צריכה להתחיל לבנות את עצמי מההתחלה. זה קשה. זה קשה, זה עצוב, זה טראומה, בחורה צעירה. ואני אומרת את זה גם היום, כי רוב הבנות מאוד מאוד צעירות. פשוט כל יום הוא יום. כל דקה היא דקה. כל משהו הכי קטן שאתה לומד לעשות לבד. זה ניצחון קטן. ממש ניצחון. ניצחון קטן שבשבילי הוא היה ענק. ענק. ובאמת, באמת את ענקית, אני דווקא רוצה להביא אותך למקומות של העוצמה שלך. למקומות שבהם באמת, עם כל הקושי, ובאמת זה קושי שאי אפשר לתאר אותו בכלל, יש נקודות אור, ואת הצלחת באמת לסלול דרך, גם של הרבה מאוד נתינה ומשמעות בחיים שלך, אז אני ממש ממש אשמח אם תרצי לשתף מה יהיה. כן. אז אני חושבת שזה שאמרתי לעצמי שגם אם אין לי מושג איך מתחילים עם הדבר הזה, אני מנצחת אותו. ומשהו שכן היה לי ככה כתכונה בחיים שלי, שאני שמה לעצמי איזושהי מטרה ואני ננעלת עליה, ואז אני מטפסת. ליווה אותי בהתחלה הפסיכולוג, שהוא היה מחט במילואים גם. וחיפשתי איזשהו חיבור לאיש טיפול שיבין משהו. כל כך רציתי שהוא יהיה איזה אח שקור, לא יתום, או משהו שמבין. והגעתי למחט. והייתי שותקת המון, פשוט לא מדברת. ואני חושבת שזאת ההצלה, שהוא נתן את העטיפה הזאת ואת ההבנה. שאין מה לדבר כרגע, אין מתכונים. בעידו מהארון. כן, אין מתכונים, פשוט להיות נוכח בכאב שלי, לשבת איתי שם. בדרך כלל הייתי מגיעה בימי שישי בבוקר, ובגבעה הצרפתית, ויש מוכר פרחים בצומת. ואחרי שהייתי יוצאת משם, הייתי קונה לי זר פרחים מתנה. זאת אומרת, ידעתי לתת לעצמי את המתנות הקטנות. להרים את עצמך. כן. ולהודות לעצמי על הצעדים שאני עושה. מקסים, מקסים. כך התקדמתי, צעד צעד. זה היה בדיוק השנה שאני ואמיר החלטנו שאני מתחילה ללמוד טיפול באמצעות בעלי חיים. אני באתי מחינוך. אמיר למד באותו זמן תואר שני, ואני התחלתי ללמוד טיפול, וממש בהתחלת המסלול, פה, בדוד ילין, זה קרה. אז כמובן ש... זה, נפלתי לחממה טיפולית של אנשים טובים, והמשכתי בתחום הטיפולי, אחר כך התקדמתי הלאה,
בארגז הכלים שלי, דווקא מהמקום שהאמנתי שאני מבינה משהו, עברתי משהו, ויכול להיות שיש לי גם משהו לתת, דווקא בגלל מה שעברתי. זה מקסים. התקדמנו. ואז הגיע גם העשייה החברתית שהחלטת שהוא מאוד חשוב. כן, אז בשנים הראשונות, זאת אומרת, אנחנו מדברים על 24 שנה כבר עוד מעט, אז בשנים הראשונות התנדבתי בהמון בתים, פשוט הייתי מתחברת להמון אלמנות, משותפות גורל, מרצון להיות, באופן עצמאי, זאת אומרת, אם זה בנות מאותה חטיבה שאני שייכת אליה במילואים של אמיר. התנדבתי המון. כמה שנים אחרי, בתקופת לבנון השנייה, כבר למדתי גינון טיפולי, אז הייתי יושבת בתל השומר, בשיקום המון. מצאתי המון דרכים. אני חושבת שגם ממקום שמתחבר בשל הנסיבות האירוע שלי, גם המקום של הפינה שלמדתי אז טיפול, וזאת הנישה שלקחתי על עצמי, דווקא המקום של הטראומה. וגם העשייה שלי במקום עבודתי, שאליו הצטרפתי באמת ב-2000, שהייתי מתנדבת בהתחלה, וזו מסגרת של נוער בסיכון בעיר פה. זאת אומרת, היו בעצם שלושה מעגלים של עשייה, כשתוך כדי המשכתי ללמוד גם את הנושא הזה עוד ועוד, העמקתי בארגז הכלים שלי. המשפחה שלי תמיד הייתה מקור לכוח, ובעצם גידלנו אותם יחד. אחים שלי, הורים שלי. עכשיו, את לקחת לעצמך נישה מסוימת של פעילות חברתית למען היתומים והאלמנות. כן. אני אשמח שתספרי לנו. כן. אז במהלך השנים, כשהבנתי שרובנו נשארות מאוד צעירות, עם ילדים קטנים, לרוב, בתחילת המסע של משפחה, של תא צעיר, שנכחד בעצם ברגע שהנופל נופל, והבנות צריכות להמשיך. הבנתי שזה מקום שחייבים להיכנס אליו, ולראות מה קורה בו. בנות מאוד צעירות, כולנו מאוד צעירות, זו טראומה מאוד קשה, זו טראומה פתאומית, אין עליה הכנה מראש. ואנחנו נשארות לטפל בילדים קטנטנים, שכל אחד עם סיפור חייו הוא, ואנחנו צריכות לשאת. אין אף אחד שיכול לקחת את החבילה הזאת ולהתקדם איתה קדימה, אם לא האלמנה. ואם האלמנה לא תהיה חזקה, ותהיה את הסביבה התומכת, ילדים גם נפלטים מחוצה. פגשתי לא מעט סיפורים בדרך. הבנתי שיש, שהמדינה חייבת להיכנס פה בצורה הרבה יותר אינטנסיבית, והרבה יותר בהבנה. צריכים להבין שזה לא מעגל כמו ההורים, וזה לא מעגל כמו האחים, וזה לא שום וריאציה אחרת, כי אנחנו נשארות לטפל בילדים קטנים, ואנחנו בעצמנו ילדות, רובנו. זאת אומרת, אני לצורך העניין נשארתי כמו ילדה של אמא שלי ושל אבא שלי, ולא סתם אמא שלי ואבא שלי, מיד עטפו אותי חזרה אליהם, עם הילדים שלי. זאת אומרת, ואיך מסתדרים כלכלית? למשל, מה באמת המדינה מציעה? אז כלכלית יש פה כמה שלבים של הסיפור הזה של החוקים. חוק משפחות שכולות חתום על ידי דוד בן גוריון, נחתם בתחילת שנות ה-50. החוקים האלה בסיפור של האלמנה והיתומים לא השתנו. יש הערות סעיף של שרי ביטחון כאלה ואחרים, יש מאבק אחד שעשו למען האלמנות שהתחתנו כדי להשאיר להם את הקצבה, וזה נעשה מכמה סיבות. אחד, כי האלמנה נשארת לגדל את הילדים, גם בתוך תא שלפעמים משתלבים שני תאים ביחד, משפחה מורכבת, מה שאנחנו קוראים, ובעצם, וחלקן של הבנות, מערכות כאלה ואחרות גם לא צולחות בשלב כזה או אחר, ורצו לתת איזושהי הגנה וביטחון לאלמנה בתוך הסיפור. לפני הסיפור של החוק הזה, בעצם מצאנו הרבה סיפורים של הבנות שנטלו על כל מיני גורמי חוץ, אם זה בזוגיות, שיש לא מעט סיפורים של מערכות לא טובות. כן. לא טובות, של מצוקות. כן. של תלותיות. כן. של וריאציות של אלמנות שעברו, כולל עם הילדים. כן. דברים לא פשוטים בכלל. דווקא בגלל שהאלמנה לפעמים נשארת במצב שהוא חלש יחסית. כן.
כן. במצב שהוא טראומטי, במצב שהוא, מי שהמערכת התלותית מסוימת בריאה של זוג, נתלש מישהו, ומיד מנסים איכשהו לתפוס משהו, וזה לא עובד. אבל בואו נחזור לנושא הכלכלי שהתחלת בו, אני רוצה לדבר על זה. אז זהו, אז כרגע בחוקים עד שנת 2000, מה שקרה במשרד הביטחון, שהיום מבינים את התמונה דרך אגב, והולכים איתי צעד צעד, גם אם זה ראש האגף עצמו, גם זה הצוות של העובדים, מבינים שחייב לבוא פה שינוי, גם עם שר הביטחון הקודם והנוכחי, שאני הולכת איתם צעד צעד במסע הזה כבר 10 שנים, עברתי שרי ביטחון, עברתי מנכלים, עברתי ראש אגף אחד שהולך איתי ולומד איתי את הנושא, עובדי שיקום שלאט לאט בכל המחוזות השונים ממש איתי, עברתי רמטכלים וכל פעם הבאתי את הסיפור, הבאנו, חזרנו והתקדמנו לוועדות. מה שקרה עד 2000 זה שבעצם משרד הביטחון היה לוקח את כל הסל החיצוני של החלל, זאת אומרת, אם זה פנסיות שערים שלו, אם זה ביטוח לאומי של האלמנה, ונותן לה קצבה. הקצבה הזאת הייתה כפופה אז לדרגת עובד מדינה בדרגת ט'-ז', ללא סעיף התקדמות. זאת אומרת, שאם עובדי המדינה התקדמו קדימה, אנחנו נשארנו בווריאציה התחלתית של הסיפור. בשנת 99 נאבקו אנשי המילואים על השוואה לזכויות אנשי הקבע. אנשי הקבע, לצורך העניין, התקרה של האלמנה יושבת על ממוצע 3 משכורות אחרונות. אבל גם שם, ברגע שאנחנו מדברים על חללים קרביים, אנחנו מדברים, ותומכים, אנחנו מדברים על מפעים, אנחנו מדברים על אנשים של צעירים, זאת אומרת, התקרה היא לא גבוהה והיא לא צומחת עם השנים. זאת אומרת, יעברו 30 שנה, והאישה לא תתקדם לשום מקום, היא תלך אחורה. ואז בעצם, כשמאבק אנשי המילואים צלח, אז אנחנו הושבנו בעצם, אני בין הראשונות, אני והסיפור של הלינץ' ברמלה, בין הראשונות לסיפור של השוואת הזכויות. זאת אומרת, אנחנו מדברים על תקרה של ממוצע 3 משכורות אחרונות, מי באזרחות ומי בקבע, מי איש המילואים ומי איש הקבע. אבל שוב, אנחנו מדברים על תקרה נמוכה. מה שקרה לפני 2000, שהתופעה הקשה יותר זה יום כיפור, שבעצם נשארו כמעט בלי כלום. זאת אומרת, לקחו את כל הכספים החיצוניים, שגם ככה הם היו צעירים, ונתנו לתגמול. לפעמים התגמול הזה היה רבע ממה שבן אדם בן 30 הרוויח לפני שהוא יצא למלחמת יום הכיפור. אז אנחנו מתקדמים. אנחנו מתקדמים. מה לגבי היתומים? עכשיו, בתוך זה יושבים היתומים. כן. שזה הסיפור שלנו, וזה המאבק שלי. כי כל אחת מהאימהות, מי שכבר הלכה לעולמה, ומי שלא הלכה לעולמה, מי שהלכה לעולמה, אני שליחה שלה פה. ויש כאלה שנפטרו ממש תוך כדי המאבק שלי, ואני נשבעתי שאני לא אוותר עד שהיתומים האלה יוכרו כישות שכולה בפני עצמה שוות זכויות. אז בואי תסבירי, אני לא הבנתי. אז בעצם היתומים שלנו, כל עוד הם קטנים, כל עוד הם תחת הכותרת של אמא שלהם, האמא תקבל עליהם איזשהו סכום מסוים. זה עמד פעם על 300, זה אחר כך עלה ל-700, זה עומד היום על 1,000 עבור כל יתום. ועם תקרה של מספר היתומים. ואז מה שקורה, שכל אחד מהם, כשהם מגיע לגיל 21, הקצבה הזאת יורדת מהאלמנה. וגם מה זה תקרה? סליחה שאני עם הצעתה מאוחרת. אם יש לה 10 ילדים? היא תקבל איזשהו סכום עד, תקרה, עד גבול מסוים. זאת אומרת, היא יכול להיות שהיא לא תקבל בשביל כל 10 ילדים. היא לא תקבל על 10 ילדים. אבל... ויש מילואים נקים שיוצאים, נכון, ויש להם 10 ילדים. נכון, נכון. נכון? אז אם התקרה שלו, של השילוב, של מה שהוא היה באזרחות או בקבע, לא גבוהה יותר, אז מה שלרוב זה לא, אז שם היא תישאר כל הזמן. עכשיו, מה יקרה כשהילדים שלה יגיעו לגיל 21? ירדו הסכומים של הילדים, ירדו. זאת אומרת, לצורך העניין לחברות שלי, 20 שנה אחרי, כשירדה התינוקת, שהייתה תינוקת, הקצבה שלה תרד. אנחנו לא מדברות פה על האלמנות, אנחנו דורשות למען הילדים שלנו. הכרה מלאה, זכויות מלאות. הילד הוא לא תחתיי מגיל 21 שלו. זאת אומרת, לצורך העניין, כשהיתומים שלי הגיעו אחד אחרי השני לגיל 21, הראשון ירד ראשון, התאומים שלי ירדו במכה, סכום מאוד גדול ירד מהקצבה שלי, למרות שאני עדיין אמא שלהם, ולמרות שאני עדיין מקלקלת. עכשיו, למה אני נאבקת על הילדים ולא עליי? כי אני פגשתי המון סיפורים שאלמנות לא בתמונה, שאלמנות נפטרו. שאלמנות לא הצליחו נפשית להחזיק את הדבר הזה, ולכן אני מאמינה שהיתום, ברגע שהוא קשיר
הוא חייב לקבל את הקצבה שלו, תחת הכותרת של אבא שלו. הם לא צריכים להיות תחתיי במשרד הביטחון. צריך לתת להם את הכבוד שלהם. לא יכול להיות שבגיל 21 הם לא יזומנו לתקסים, והם לא יהיו רשומים בשום מקום. הם הדבר הכי יקר שהיה לאבא שלהם. עוד הרבה, אני אפילו שמה, אני יודעת שאמיר מאוד אהב אותי. אני יודעת שהייתי הכל בשבילו. אין לי שאלה לגבי זה. אבל אני חושבת שאסף, אלון ותמר היו כל עולמו. והוא היה... וגם בשבילהם. הדמות של אבא, שהוא גיבור, שהוא... אני חושבת שזה חשוב בשביל ההזדהות הזאת. מגיע למד 120, זה אבא שלהם. זה אבא שלהם. אני מאמינה שהילדים האלה מגיל 21, הם צריכים להיות אישות שקולה בפני עצמה. כמו שיש סעיף במשרד הביטחון במחשב, הורים שקולים, ויש סעיף אחים, ויש סעיף אלמנה, חייבת להיות כותרת מכובדת, עוטפת, מחבקת, שקוראים לה יתומי החללים, יתומי צה"ל וכוחות הביטחון. קריטי. אנחנו מדברים על זה דרך אגב, בצה"ל, כפוף לחוקי משרד הביטחון, את אותם חוקים מקבלים נפגעי הטרור, יש לנו המון יתומים, יש לנו טבח, אסון נוראי של השבעה באוקטובר, יש לנו פיגועים, אין הסוף במדינה הזאת. אנחנו נקדם פה למען יתומי צה"ל, מיד יקבלו את זה בצדק, באמון מלא, הולכות איתי בדרך אלמנות, חברות שלי נפגעות טרור, יקבלו את זה גם שם, ואני רואה את זה כמקשה אחת. הם חייבים לקבל קצבה, הם חייבים לקבל זכויות, הם חייבים לקבל כבוד, הכרה, השוואת זכויות מלאה להורים השקולים. ולמה אני אומרת להורים השקולים? כי הורי שקול ויתום הם אותו קשר דם לחלל. זאת אומרת, אני, אין לי את הקשר דם. זה היה הכל עולמי, אהוב ליבי, אנחנו יחד פרנסנו, הכל נכון, אבל אני חושבת שברגע שרואים את ההורים השקולים, שהיום מקבלים את מלוא הכבוד, מקבלים קצבה מאוד גבוהה, שהיא פיצוי לחיים שלהם. זאת אומרת, יש לנו הורים של חייל סדיר, שהילד היה בבית, ויש עוד ילדים קטנים, ולפעמים הבית קורס, ולפעמים לא מצליחים לחזור לעבודה. ויש לנו הורים של אנשי קבע ומילואים, שכבר יש, הבן שלהם היה נשוי, ויש פה ילדים, ופה שכחו בדרך את הסיפור הזה. זאת אומרת, המשיכו עם אותו קו של החייל הסדיר לכולם. אני, לצורך העניין, כשהבן שלהם כבר היה אבא לילדים, הם כבר היו קרוב לפנסיה שלהם. הם כבר היו באיזשהו מעמד כלכלי מסוים. צריך לעזור, צריך לתמוך. לא צריך עוד אחד החשבון השני. נכון. נכון, אז בואו נשאיר נכון, להם מה שיש אבל להם. אבל אני, כשאני רוצה, חושבת למקום של ההשוואה להורים, כי הם אותו קשר לחלל. אני לא הייתי משווה, סליחה לא שאני אומרת. לא, אני לא חושבת שזה נכון להשוות. אי אפשר להשוות ילד להורי, זה קשר אחר לגמרי. נכון. וכשהורי מאבד ילד... זה כאב גדול זה, מאוד. זה משהו, אני לא חושבת שאפשר להשוות, כן. ולא כדאי גם, אין שום סיבה כן. לפגוע בהם. ליבי עם כל אחד מהם, אני... זה החברים הכי טובים שלי, כן. הם הולכים איתי דרך אגב כן. למען היתומים גם. כן. אני חושבת שלצורך העניין יתום, מכל המעגלים הוא נשאר יותר שנים. ברור. והצמיחה נובע. הראשונית שלו, הם מתארים בדידות מאוד מאוד גדולה, הם מתארים חרדות, הם מתארים דברים מאוד קשים שהם עוברים. וואו, אולי איזה מאבק, אני תומכת בך, אני מאוד מקווה שתצליחי. יש לך איזשהו משפט, סיום שאת רוצה... אני חושבת שמעל הכל המסר שלי שגם הילדים הם כוח בשביל האימהות וגם האימהות עצמם, זאת אומרת כשאנחנו מדברים על מה שקורה היום, אני מאמינה שלכל אחת מהם יש כוח, כוח פנימי, מצפן פנימי, גם קצת לפי המצפן שהיה למי שעמד לידם לפני, לקחת אותו, להכניס את המצפן הזה שהיה הוא שלו אלינו, ועם זה להמשיך קדימה. וממשיכים. אנחנו היום, התחושה בחוץ היא שמתמודדים יחד עם הדברים. הרצון היום הוא בייחוד. הרצון היום, המסר הוא לתרום ולעשות, והוא כוח, שאנחנו ביחד כוח. אז אני חושבת שהיחד הזה, מכאן גם המסר שלי, לדעת לקבל את התמיכה הזאת מסביב, לדעת ליהנות מהתמיכה של החברים. שלו, לדעת לקבל את המעטפת האהובה הזאת. וזה אולי הטיפ הכי גדול שלי, שאני הלכתי איתו. ואני חושבת שבגלל זה גם
הייתי באיזושהי עמדה של כוח גדול מאוד לחיים ולכל מה שרציתי אחר כך לקדם. לפתוח את הדלת שלנו, של הבית שלנו, לא, שהיא לא תיסגר עם הסיפור בתוך הבית, בתוך ארבע הקירות, לצאת החוצה, ללכת עם זה החוצה, לקבל את החיוכים מסביב, לקבל את החיבוקים, לפעמים נורא קשה לקבל את החיבוק, רוצים עצמאות, רוצים להשתלט על, לשלוט על זה ולנצח אנחנו לבד. לדעת שיש בחוץ אנשים טובים שרוצים לעזור בשעה הקשה, שהם מרגישים שייכות למקרה, לאדם שהלך, החבר שלהם, הבן משפחה שלהם, ולנווט, שתנווט היא את הדרך שמתאימה לה, בהתאם למה שמציעים לה ורוצים לעזור לה. וואו. תודה רבה, אולי. תמשיכי. תודה. בעזרת השם, מכל מה שאת עושה, ותודה רבה שהסכמת לבוא לפה, ולתת מהאור שלך. תודה.